אנחנו עדיין עם קים ג'ונג און, שהוא השליט של צפון קוריאה, וננסה להבין אותו קצת, את הפסיכולוגיה של האיש הזה, שלפעמים נראה כמו איזה מוקיון לבוש בבגדים לא. קווה שפנאי. שלום, שלום, מטילה. טוב, אתה בדקת את המנהיג הזה, את הדיקטטור הזה, מה אתה מגלה עליו? במיוחד בימים האחרונים, השליט הזה, ספק אם הוא באמת השליט האמיתי בצפון קוריאה. איפה זה מתחיל? כל הסערה האחרונה בתמונה שכבר היא על המסך והעולם כולו עוקב אחריה, תמונה שבה רואים אותו חותם כביכול על תוכנית התקפת טילים על יעדים בארצות הברית. בעיגול האדום אתה יכול לראות את מפת היעדים, ושם רואים את היעדים הללו. אני מסב את תשומת לבך לבחור השמן במדי הצבא שעומד מעליו, שאוחז כמעט באגרוף באיזשהו חפץ, ונראה מעט אלים כי הוא רוכן קדימה. עוד נחזור, עטילה, בהמשך הפינה לבחור השמן הזה. אבל השאלה האם באמת הוא השולט שם האמיתי, או שזו הגוורדיה שמסביבו אין שקובעים את הטון, הגוורדיה הצבאית של אביב? אנחנו יודעים אגב שהגוורדיה הצבאית של צפון קוריאה היא זו שמחזיקה את השלטון בחיים, כלומר הרבה מאוד שנים. אלה מינויים של אבא שלו, ואני רוצה להסב את תשומת לבך לדוד דווקא, דמות שארגוני המודיעין במערב מאוד מביטים על כל התמונות המועטות שיוצאות מצפון קוריאה, ואני מצאתי אתמול את הדוד גם בנאום שהוא שחרר בקטע קצר. בוא תסתכל. מינג'וגי צ'אז'קונול שואגי ויאן טמבורו דמידה. פנגליוקן הנגמוריו ויה פיונגדו איקו פוגן פוניונגדו איסמיו אימינדרי הנגבוקן סמדו איסמידה. אלה הדברים האחרונים שראינו מקים ג'ונג אין, וראית שם את הבחור עם העיגול האדום, זה הדוד, הוא היחיד שלא יושב קשב רב ומקשיב לשליט הנואם. הכיצד? ובכן, כבר בנאומים קודמים ראינו, ואני מבקש שנראה את זה עכשיו על המסך, איך בעצם בתמונה, כשהמנהיג מדבר, הוא בכלל יושב ולא פונה אליו. היד שלו הוא בכלל הצידה ויד על הפה. גם בתמונה אחרת למעלה, התמונה העליונה, כן. אתה יכול לראות שהוא מפנה אל את הראש. זה לא משהו שבמדינה דיקטטורית, ששם כולם יושבים ליד כחיילי בדיל קפואים, כדאי לעשות. אז השאלה היא מה? האם מדובר באופוזיציה מבית, או שמדובר ב... מישהו שהוא מאוד מאוד קרוב, אז הוא מרשה לעצמו ככה לזלזל בפומבי אפילו. לדעתי הדוד, ששמו אגב ג'אנג סוק טאטאק, הוא השולט האמיתי שם ומפעיל ומתמרן את הדברים, ולדוד הזה יש אישה, היא אחותו של המנהיג האב, בוא נראה גם אותה, גם היא שולטת, גם היא חריגה מהשורה כולה. תראה את האישה שם בצד מסתכלת את קים, על קים, כיצד הוא מתנהג בנאום. קים שם בקצה התמונה, קשה לנו לראות אותו, אבל היא היחידה שמסתכלת הצידה ומרשה לעצמה. כלומר, במובן הזה אנחנו רואים כאן זוג אנשים מהגוורדיה הישנה ממשפחת האב, שהם מרשים לעצמם לחרוג מהשורה. ואני רוצה להראות לך עוד סימנים לכך שלא הוא הפה היחיד. אתה יודע איך מצביעים בצפון קוריאה, מדינה דיקטטורית, הכל פה אחד, נכון? הפה של המנהיג, הוא מרים את פתק ההצבעה ומוריד, וכולם עושים כמוהו. לא בדיוק, אתמול בהצבעה שמשתחררת מהפרלמנט, אנחנו יכולים לראות משהו מעט יותר מורכב. שים לב, כולם מרימים באמת, כמו שעושה קים, שקצת שרוע אגב, על השולחן, אבל אז, מי הראשון שמוריד? תסתכל היטב בתמונה, מי הראשון שמוריד את הכרטיס? לא קים, יש מישהו מאחור שם, שהוא הקובע את הקצב ואת ההתנהלות של כולם, ולכן יש כאן סוג של מצג שו. הנה פעם נוספת, אופה, מי שמוריד זה הבחור בצד אז ימין. מה אנחנו לומדים מזה, קווה? בסופו של דבר, שיש לנו דיקטטור מופיע בפני העולם, הוא מונע, הוא שולט על פניו. הוא נשלט. אבל הוא גם נשלט, אתה אומר. וזה בא לידי ביטוי בזה שגם אין כבוד גדול אליו של הגוורדיה הישנה. בוא נראה עוד דוגמה איך, הרי לכל שמנהיג יש יותר מעמד, ולכל בן אדם עם סטטוס גבוה יש לו מרחב אישי יותר גדול, ולא נכנסים למרחב. האם נשמר המרחב האישי? כאן תראה איך הוא לפות בידי שניים בתמונה הקבוצתית, וכאן גם לפות הוא מחייך, אף אחד אחר לידו לא מחייך, משהו מאוד מוזר בסיטואציה, והוא מובל. כתף אל כתף, כזו קרבה למנהיג, אנחנו לא מכירים בדרך כלל, ושמישהו שם את היד על מסעד הכיסא של מנהיג או אוחז כך בידו, זה מעלה עוד ועוד סימני שאלה על עד כמה הוא מוביל או מובל. ואתה זוכר את השמן מתחילת הפינה? כן. אז בוא נחזור אליו. תראה אותו בנאום ששם אנחנו רואים תמונה קבוצתית, וכולם מפנים את המקום לשליט באמצע. הוא היחיד שלא זז הצידה כדי לאפשר את מרכז הבמה לקים ג'ונג און. הוא עומד שם במרכז, לא שומר על המרחב שלו, ואני רוצה להראות לך עוד תמונה של עוד אדם מוכר שם בדרום קוריאה, שתשים לב על האדם שמאחוריו. יש כאן כאילו השליט מקדימה, אך בעצם מי שמניח את היד במעין בעלות, כמו ששמים יד
אחד לפעמים, אתה יודע, על משקוף הדלת בתנוחת שליטה, זה בכלל מישהו אחר שעומד מאחוריו. וגם בסרטי התעמולה שעברתי עליהם שעות ארוכות הלילה, שמוציאה צפון קוריאה כדי להאדיר את המנהיג הנערץ וכביכול הכל יכול, רואים שהקצינים לא ממש מקשיבים לכל מילה שלו. שים לב, הוא הולך לאיזה מוצב כדי לזכור, זה ממש קורה עכשיו. הוא מדבר, אך האחרים מסביבו אפשר לראות, אנחנו רואים זה גם בהילוך איתי, אחד מסתכל בשעון, כותב לעצמו, השני רוכס את כפתורי מעילו, זה לא משהו שאפשר לעשות. זה לא משהו שהיו עושים לאבא שלו, בוא נגיד. נכון, זה קצת חוסר כבוד, וכנראה שזה מייצג את המצב האמיתי של מה שקורה שם. טוב, תגיד. האיש נשלט, והאיש גם אובססיבי. אתה יודע איך האובססיה יש לו בא לידי ביטוי? באישון. רואים אותו מעשן בפומבי? רואים אותו מעשן המון, ואתה זוכר את הסיפור עם המשקפת המחוסה של ניר פרץ? כן. אז זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה הזכיר לי את זה. תראה מה קורה כשהוא הולך למוצב צבאי עם סיגריה ביד, וכאן הוא צופה בלוויין תוך כדי שהוא מעשן, ואפילו בבית חולים, בזמן שהממשל שלו מנסה כל הזמן, וגם זה בבית חולים, מנסה כל הזמן לצאת למלחמה באישון, הוא עצמו מעשן. לראות, להסתכל על האויב עם סיגריה ביד ומשקפת, זה מעיד על משהו של לחץ. או לחץ או זלזול גם יכול להיות. אבל הוא לא באמת מכין את הכוחות להתקפה כרגע, אפשר ללמוד מזה. כן, מצד שני, אדם שנמצא בבית חולים ומעשן, זה לא בדיוק נורמטיבי. תגיד, כבר פנו איך מה-CIA, דיבור איתך? לא, אבל ארגוני המודיעין עושים את זה. לא, אני חייב להגיד לך שניתוח הזה הוא חדשני ולא שמעתי אותו אף פעם על האיש הזה. אני חושב שגם פרשנים של מה שקורה בצפון קוריאה אומרים שבמידה רבה אנחנו ראינו את הסימנים, הוא לא אומר את המילה האחרונה. אגב, אתה יודע שהוא הזמין את דניס רודמן, שחקן הכדורסל. אז הכנתי לך תמונה אחת, מבחן בשבילך, עטילה. כאן חיבוקים אמיתיים. מה מיוחד בתמונה הזו, לדעתך, מה יוצא דופן במשחק הכדורסל שבהם הם צפו? השיער שגדל לקים ג'ון. לא, עוד רגע זה יחזור, בוא נשאיר את זה למסך. הקהל. האם כך נראה קהל במשחק כדורסל? האם כך נראים אוהדים? זו שפת גוף הגיונית. ובכן, לסיום הפינה והניתוח שלנו, של הפרופיל של הדיקטטור הזה, השליט הזה גם שלוט, בעצם נשלט כבובה על חוט בידי אנשים אחרים, בידי גוורדיה של אביו, בידי דודה ומשפחה. אין הרבה כבוד אליו. אז לא לפחד ממנו. ילד מפוחד. אוקיי, קווה שפן, תודה רבה לך. היה מרתק, ממש. תודה רבה.